אנחנו נמצאים בספר דניאל פרק ג'. כמו שראינו בפרקים הקודמים, חלק גדול מספר דניאל כתוב בארמית. ואנחנו נקרא משפט משפט ונתרגם אותו לעברית. כאן בפרק ג' מסופר הסיפור המפורסם עם חנניה, מישאל ועזריה שהושלחו לכבשן האש והיה להם נס ויצאו משם. בעקבות מה זה קרה? פסוק א', נבוכדנצר מלכה עבד צלם דידהב. נבוכדנצר המלך עשה צלם של זהב. רומה אמין שיטין, גובהו 60 אמות, אמה זה חצי מטר, כלומר הגובה היה כ-30 מטר. פתיה, רוחבו אמין שיט, הרוחב היה 6 אמות, כ-3 מטר. נתאר לעצמנו צלם כזה שעשוי זהב, איזו כמות של זהב הייתה נדרשת לכך. אבל כידוע, נבוכדנצר שלט בהרבה מדינות, כבש מדינות רבות והעלו לו מס, כבש גם את בית המקדש, שרף את בית המקדש, לקח את כל כלי הזהב שהיו בירושלים. הרי שלמה המלך ציפה את הקירות של בית המקדש מבפנים בזהב, כלי המקדש היו עשויים ברובם מזהב טהור. מנורת הזהב שהייתה במקדש, שלמה המלך הוסיף עוד 12 מנורות זהב, מלבד המנורת זהב המקורית שמשה רבנו עשה, שלמה הוסיף עוד מנורות מזהב. ואת כל זה נבוכדנצר לקח לבבל, לא פלא שהיו לו כמויות כאלה של זהב. והוא עשה צלם ענק, אקימה בבקעת דורה. העמיד את הצלם הזה בבקעת דורה, במדינת בבל. מה הייתה המטרה בזה? לא סתם עוד אליל. הוא ביקש על ידי האליל הזה גם לחזק את שלטונו על כל המדינות שהיו שרים למרותו. פסוק ב', ונבוכדנצר מלכה, נבוכדנצר המלך, שלח למכנש, שלח לאסוף, לכנוש בארמית, לאסוף. כמו למשל, בית כנסת נקרא בארמית בקן נשתה, מקום שמתכנסים לשם. שלח למכנש לאחשדרפניה, אחשדרפנים, כמו שיש במגילת אסתר, אלה שרים בתפקידים בכירים, סגניה ופחבתה, הסגנים והפחות, מעמד של פחה גם בדורות האחרונים עדיין היה תפקיד כזה. הדרגזריה, גדבריה, דתבריה, תפתיה, כל מיני תארים לדרגות שונות שהיו בזמנם. כלומר, כל נושאי המשרות הבחירות בכל מדינות מלכותו, נתן הוראה שכולם יבואו לשם, וכל שלטוני מדינתה. כל השליטים במדינות. באמת, למי שיש ספר, גם הצופים בבית, כדאי לראות בפנים, כך אפשר להבין הרבה יותר, כמו שכתוב, אותיות מחכימות. למתה לחנוכת צלמה דיהקם נבוכדנצר מלכה. הוא הזמין את כולם שיבואו לחנוכת הצלם שהעמיד המלך נבוכדנצר. פסוק ג', בדיין מתכנשין, אז נאספו, אחשדרפניה, סגניה, פחבתה, הדרגזריה, גתבריה, דתבריה, תפתיה, כל התפקידים האלה וכל שלטוני מדינתה, לחנוכת צלמה דיהקם נבוכדנצר מלכה, וקיימין לכוון צלמה דיהקם נבוכדנצר. נעמדו כולם מול הצלם הגדול שעמיד נבוכדנצר שם בבקעת דורה, מישור גדול שהיה שם, הצלם במרכז, ונאספו שם המונים, כפי שנראה בהמשך, היה שם מספר אדיר של אנשים. כלומר, הוא רוקן את כל המדינות, מהפרלמנטים, מהשליטים, מהסגנים, חברי כנסת, חברי פרלמנטים, כולם הגיעו. וחרוזה קרא בחיל, הכרוז הכריז בקול רם, לכון אמרין, לכם אנחנו אומרים, עממיה, אומיה ולשניה, האומות, העמים והלשונות. בעידנה די תשמעון, בזמן שאתם תשמעו. קל קרנה את הקול של הקרן, כמו שופר שהיו תוקעים בו, אבל לא רק קרן, משרוקיתה, קטרוס, סבכה, פסנתרין, רואים שהפסנתר כבר היה השם על כל פנים, לא יודע אם זה אותו כלי, אבל השם כבר היה קדום מאוד, סומפוניה, ארגן שם את התזמורת הסימפונית הבבלית שנגנו שם לכולם, וכל זה נז מרה, כל כלי הנגינה, טיפלון ותסגדון לצלם דהבה דיהקם נבוכדנצר מלכה. ההוראה הייתה ברגע שהתזמורת מנגנת, תזמורת ענקית גדולה, כולם חייבים ליפול ולהשתחוות לצלם הזהב שהקים נבוכדנצר המלך. אומן דילה ייפל ויסגוד, מי שלא ייפול וישתחווה לצלם הזה, בשעתה. באותה שעה, כלומר אין אפשרות לירעור, באותה שעה התרמה לגועתו נורא יקדתה. התרמה, לשון רמייה, השלחה, כמו סוס ורוחבו, רמה בים. יושלח.
לגו אתון אורי הקדתה, אל תוך הכבשן של האש היוקדת. מה בעצם היה הרעיון שהסתתר מאחורי? נבוכדנצר ידע שלכל עם יש את האלוה שלו. בזמנם היו המון אלילים, בכל אחד עובד את האליל שלו. ברגע שהוא מצליח לשעבד את כולם, שכולם השתחוו לפסל שהוא מאמין בו, לאותו אל גדול, בל, שהוא משתחווה אליו, ממילא כולם באופן אוטומטי ירגישו נכנעים כלפי המלך הגדול, שבעצם גם את האלהות שלהם הוא הצליח להכניע מתחת האלהות שלו. זה בעצם היה הרעיון, כדי שגם פסיכולוגית תהיה לו שליטה מוחלטת עליהם. כל קבל דנה, בזימנה כדי שמעין כל הממיה, כאשר שמעו כל העמים, קל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה, פסנתרין, וכל זה נזמרה, כשכל התזמורת הזאת התחילה לנגן, נפלין כל הממיה, ומיה ולשניה, כל אלה שהיו שם מכל העמים, האומות, הלשונות, סגדין לצלם דהבה, דיקם נבוכדנצר מלכה. כולם השתחוו כמו שנבוכדנצר רצה וביקש. כל קבל דנה, כאשר זה קרה, לעומת זאת, בזימנה, קריבו גוברין כסדאין, באותה שעה התקרבו אנשים כסדים, כלומר מקומיים, הכסדים הם היו תושבי בבל, ואכלו קרצהון די יהודאי, הלשינו על היהודים. ענו ואמרין לנבוכדנצר מלכה, ענו ואמרו לנבוכדנצר המלך, מלכה לעלמין חיי, המלך לעולם יחיה. אנט מלכה, אתה המלך, שמת תאם, שמת חוק, די כל אנש, די ישמע, כלקרנה, משרוקיתה, כתרוס, סבכה, פסנתרין, וסופוניה, וכל זה נזמרה, איפל ויסגוד לצלם דהבה. אתה נתת הוראה, שמת חוק, שברגע שהתזמורת מנגנת, כולם צריכים להשתחוות. אומן דילה איפול ויסגוד, מי שלא איפול וישתחווה, יתרמה לגועדו נורא יקדתה, יושלח לתוך כבשן האש היוקדת. איתי גוברין יהודאין. איתי בארמית, אית, מה זה אית בארמית? יש. יש גוברין יהודאין, יש אנשים יהודים, דימנית יתהון על עבידת מדינת בבל, שמינת אותם, שהם יהיו השליטים על כל העניינים של מדינת בבל, שדרך, משך ועבד נגו. אלה השמות הבבליים של חנניה, מישאל ועזריה, שכמו שראינו בפרק הקודם, שכאשר דניאל פתר לו את החלום, סיפר לו מה חלם וגם מה הפתרון של החלום, הוא נתן לדניאל שישלוט על כל בבל, ודניאל ויתר על התפקיד, אמר לו, תן לשלושת חבריי, חנניה, מישאל ועזריה, הוא ביקש לשבת לעסוק בתורה, נתן להם את התפקיד הזה. אז הם, בתוקף סמכותם כשליטים במדינת בבל, הוזמנו גם הם לאותו טקס ענק, וכאשר כולם נפלו והשתחוו, הם לא השתחוו. מכאן אפשר להבין איזה קהל רב היה שם, לא קבוצה של 20-30 איש. נבוכדנצר היה קולט אותם. זה היה קהל אדיר. נבוכדנצר יושב על הבמה שלו עם כל שריו ועבדיו, התזמורת על במה אחרת, וכל האנשים נעמדים שם, והוא לא רואה אפילו אם יש כאלה שלא השתחוו. אז באו הכסדים והלשינו עליהם, אמרו ששדרך, משך ועבד נגו, חנניה, מישאל ועזריה, גובריה ילך, האנשים האלה, לא שמו עליך מלכת האם. לא שמו עליך שום יחס, שום גישה, כמו העברית של היום, אחד אומר לשני שהוא לא שם עליו, אז זה כבר מופיע כאן. לאלהך לפלחין, לאלוהים שלך, הם לא השתחוו, לא עובדים אותו, ולצלם דהבה דהקמת לסגדין, לצלם הזהב שהעמדת, לא סגדו. בדי נבוכדנצר, אז נבוכדנצר, ברגז וחמה, ברוגז וכעס, חימה, אמר להיטיה לשדרך משך ועבד נגו, ציווה להביא לפניו את שלושתם, שדרך משך ועבד נגו. בדיין גובריה ילך, היטיו קודם מלכה, הובאו לפני המלך. ענה נבוכדנצר ואמר להון, הצדה, האם זה נכון? שדרך משך ועבד נגו לאלהי, לי תכון פלחין, ולצלם דהבד יקמת לסגדין? האם זה נכון שאתם לא עובדים את האלהות שלי, ולא השתחוויתם לפסל הזהב שאני עשיתי? הוא לא ממתין לי תשובה, הם יכולים להכחיש. הוא לא ממתין לי תשובה, ממשיך ומדבר. כאן, כעת. הן יתכון עתידין, די בעידנה די תשמעון, כלקרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה, פסנתרין, בסומפוניה, וכל זני זמרה, טיפלון ותסגדון לצלמה די עבדד. אומר, אני נותן לכם ניסיון נוסף, ברגע שתשמעו את כל התזמורת הזו מנגנת, טיפלו ותשתחוו, כעת אני מסתכל ורוצה לראות איך שאתם משתחווים. והן לא תסגדון, ואם לא תשתחוו, בשעתה תתרמון לגועתו נורא יקדתה. מיד באותה שעה תושלחו לכבשן האש. וכאן הוא מוסיף משפט של דברי חציפות כלפי מעלה. אומן הוא אלה די ישזבחון מן ידי. מי הוא האלוהים שיצליח להציל אתכם מהידיים שלי?
כלומר, אם אתם לא משתחווים לפסל, למה אתם לא משתחווים? כי אתם מאמינים במישהו אחר. מי הוא האלוהים הזה שאתם מוכנים למסור נפש עבורו, שהוא יציל אתכם מהידיים שלי? מנו אלעדי יש איזה בנכון מן ידיי. אנו שדרך משך ועבד נגו ואמרין למלכה. אנו שדרך משך ועבד נגו ואמרו למלך. נבוכדנצר. לך השכין אנחנו על דנה פתגם להטבותך. אנחנו לא חוששים על הדבר הזה להשיב לך, כלומר להסכים כדבריך. מי ששם לב כאן לניקוד הטעמים, למי שיש ספר ביד, יוכל לראות את הניקוד של הטעמים כאן. הרי אפשר לקרוא, אנו שדרך משך ועבד נגו, ואמרין למלכה נבוכדנצר, והם ענו למלך נבוכדנצר. אבל מהטעמים רואים שלא ככה קריאה הנכונה. אנו שדרך משך ועבד נגו, ואמרין למלכה. בטעמי המקרא יש כאן אתנח, כלומר פה צריך לעצור, ואמרין למלכה, אמרו למלך. מה הם אמרו לו? נבוכדנצר, פנו אליו בשם הפרטי שלו. כל מי שפונה למלך, פונה אליו הוד מלכותו, המלך לעולם יחיה, כמו שראינו לפני. כאן הם פונים אליו בשם הפרטי. למה הם התחצפו לפנות למלך בשם הפרטי? בגלל החוצפה שהוא דיבר כלפי האלוקים. חז"ל אומרים שבאותה שעה אמרו לו, אם אתה יודע להתבטל לבורא העולם, אנחנו מכבדים אותך כמלך. ואם לא, אז אתה מבחינתנו שווה ליצורים הכי פשוטים שיש. לא רואים אותו כמלך. נבוכדנצר, לך השכין אנחנו על דנה פתגם להטבותך, אנחנו לא חוששים על הדבר הזה להשיב לך, להסכים איתך. הן איתי אלה הנה די אנחנו פלחין. האמת היא שיש אלוהים שאותו אנחנו עובדים. יחיל לשזבותנה, שהוא כן יכול להציל אותנו, מנעתו נורא יקידתה, מהכבשן של האש היוקדת, ומן ידך מלכה ישזיו, ומידך המלך הוא יכול להציל אותנו. הם לא מתכוונים לומר, אנחנו בטוחים שהוא יציל. הם אומרים, תדע שיש אלוקים כזה שהוא כן יכול. מה שאמרת, מי יכול להציל? תדע שהוא כן יכול. והן לה, וגם אם הוא לא ירצה להציל אותנו, ידיע להווה לך מלכה, ידוע יהיה לך המלך, דילאלהך לאיתן הפלחין, ולצלם דהבת יקמת לה נסגוד. כלומר, אל תמתין, חבל להפעיל את התזמורת, אנחנו לא מתכוונים. כלומר, אתה טענת מי יכול להציל, אז תדע שהאלוהים הזה כן יכול להציל. אבל אנחנו לא יודעים הוא יציל אותנו או לא. גם אם הוא לא יציל, אנחנו מבחינתנו מוכנים להישרף על קידוש השם, אנחנו לא נבגוד באלוקים שלנו. פסוק י' ת' בדי נבוכדנצר, אז נבוכדנצר, התמלי חמה. לפני כן כתוב רק שהוא כעס, אבל כעת הוא התמלא חמה. וצלם אנפוהי השתני, זיו פניו השתנה, כידוע הפנים מראים מה שבפנים, כשאדם מאוד כועס, אתה רואה את זה על הפנים שלו. על שדרך משך ועבד נגו, ענה ואמר למזה לאתונה, נתן את ההוראה להשליך אותם לכבשן, חד שבעה על די חזה למזיה. ביקש שיסיקו את הכבשן, יוסיפו עד עצים בכמויות של פי שבע. הכבשן כבר היה מוכן שם בשדה עצמה, אני לא יודע אם זה היה מערה או איזה מדורת ענק שהכינו שם, אבל הוא ציווה להוסיף עוד עצים, להבעיר פי שבע ממה שתוכנן מראש, ומיד להשליך אותם לכבשן האש. ולגוברין גיברי חיל די בחילה, לאותם אנשים, גיבורי החיל שיש בצבא שלו, כלומר, בחר מבין הצבא, שכולם כמובן היו אנשים שריריים, אז לא היה כמו היום. היום יכול להיות אדם כחוש ומפעיל נשק בכפתורים. אז, כדי להילחם בקרב מגע פנים מול פנים, היו כולם צריכים להיות מאומנים, חזקים. מבין כולם, בחר את הגיבורי החיל החזקים ביותר, אמר לחפתה, ציווה שיקשרו, שיחפו, את שדרך משך ועבד נגו, למרמה לאתון נורא יקידתה. והם ישליחו אותם לכבשן האש. למה צריך אנשים גיבורים? מכיוון שאחרי שמסיקים כבשן ברמה כזו של חום ובערה ואש, מי שיתקרב לאש, הוא עצמו עלול להיפגע. לכן הוא ביקש לקחת אנשים מאוד חזקים, מאוד גיבורים, שהם יעמדו בריחוק, והם היו מספיק חזקים כדי לקחת אנשים כפותים ולהשליך אותם ממרחק, והם יפלו בתוך כבשן האש. בדיין גובריה ילך, כפיתו בסרבלהון, פצ'הון וחרבלתהון ולבושהון. אז האנשים האלה, חנניה, מישאל ועזריה, או בשם הארמי שלהם, שדרך, משך ועבד נגו, בשם הבבלי שלהם, נקשרו עם בגדי המלוכה שלהם. הרי הם היו שליטים, אז היה להם את הבגדים המפוארים, בגדי מלכות. מה זה קרבלתהון? זה התרבוש, המצנפת המפוארת, כמו קרבולת, שלכן נקרא בשם הזה, שהיו לובשים על ראשם. זה היה הבגדים המכובדים. למה זה מצוין כאן? לומר שנבוכדנצר היה כל כך בוער כנגדם, כועס כל כך, עד שאפילו לא ציווה להחליף להם את הבגדים לבגדי נידונים למוות. עם הבגדים המפוארים שלהם, הם נקשרו,
ורמיהו לגועתו נורה יקדתה. ובאמת הושלכו לתוך הכבשן של האש היוקדת. כל כבל דנה, מן דמילת מלכה מחצפה, ואתונה איזה יתירה, גובריה ילך, דיאסיקו לשדרך משך ועבד נגו, כתיל הימון שביבה דינורה. למרבה הפלא, אותם אנשים שהשליחו אותם לכבשן האש, הם עצמם, כתיל הימון, קטל אותם, שביבה דינורה, החום של האש, שרף את אותם אנשים שהשליחו אותם לכבשן האש. במבט ראשון זה לא מובן. הרי ודאי שהם נזהרו לא להתקרב יותר מדי. ידעו איפה לעצור ומאיכן להשליך אותם. ודאי שלא יגיעו למקום כזה שיכולים להישרף. אבל תכף נראה מה שחזל אומרים, איך הם ניצלו, חנניה, מישאל ועזריה, אז נבין מדוע אלה נשרפו. וגובריה ילכת לתהון, שדרך משך ועבד נגו, והאנשים האלה שלושתם, שדרך משך ועבד נגו, נפלו לגועתו נורה יקדתה מחפתין. נפלו לתוך כבשן האש כשהם כפותים, קשורים. עדיי נבוכדנצר מלכה, אז המלך נבוכדנצר, תבה, מה זה תבה? תמה, התפלא מאוד. וקם בהתבהלה, הרי יושב על כיסאו, מוקף בכל שריו ומשרתיו, רואה את כל המעמד. תמה וקם בבהלה, כמו אדם שנלחץ, מופתע מאיזה משהו, קם מהכיסא. ענה ואמר להדברוהי, ענה ואמר לשרים שיושבים לידו. הלא, הלא, גוברין תלתה רמנה לגונורה מחפתין. הרי שלושה אנשים אנחנו השלחנו לתוך האש כשהם קשורים. ענאין ואמרין למלכה, יציבה מלכה. ענו ואמרו למלך, אמת, אדוני המלך, לא הבינו מה הוא רוצה. כולם ראו את זה, מה אתה בא לחדש? הוא אומר, הרי השלחנו לשם שלושה. אמרו לו, נכון, השלחנו שלושה. ענה ואמר, האנך הזה גוברין ארבעה. הרי אני עכשיו רואה בתוך האש, במקום שלושה, אני רואה ארבעה. זה הבדל אחד, והבדל נוסף, שראין. מה זה שראין? שם שרה, כן, פתוח. הם מותרים, לא קשורים כמו שזרקנו אותם קשורים. מהלכין בגון נורה, והם מתהלכים בתוך האש. וחבל איתי בהם, שום חבלה, שום סימן של שריפה, של קביעה, אין בהם. ורווה דריוויה, הזיו המראה של הרביעי, דמה לבר אלהין, בכלל לא נראה בן אדם, זה נראה מלאך. מי זה היה באמת? קיבלנו מרבותינו מה שמופיע במדרש, בתלמוד, שהרביעי הזה זה היה מלאך גבריאל. גבריאל נקרא גבריאל כי הוא מלאך של גבורה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא את האדם שהוא נשמה בתוך גוף ויש לו בחירה, וברא יצורים שהם נשמה בלי גוף ואין להם בחירה. אלה המלאכים. מלאך פירושו של דבר שליח. כל מלאך ממונה על מערכת מסוימת, על תפקיד מסוים. לכל עם בעולם יש את השר שלו. כתוב למשל בסוף ספר דניאל, כמו שנראה בהמשך, שכשגבריאל מדבר אחר כך עם דניאל עצמו באיזה חזון שיש בהמשך, מדבר איתו על אחרית הימים, בין השאר הוא אומר לו, שמיכאל השר הגדול באחרית הימים, השר שלכם, כך אומר, זה השר שלכם. מיכאל זה השר של עם ישראל. לכל אומה בעולם יש את השר מלאך שממונה עליה, וכאשר יש מלחמות כאן, בעצם זה נובע מהשורשים הרוחניים שנמצאים שם למעלה, כשכאן אנחנו רואים רק את ההשלכה. כלומר, האדם פועל כאן, מפעיל את המערכות העליונות, ושוב למטה רואים את ההשפעה, זה אחד היסודות בתורת הקבלה, שכל פעולה שאדם עושה כאן משפיע בעולמות רוחניים, ואחר כך רואים את התוצאה בעולם הגשמי שלנו. גבריאל הוא מלאך שממונה על כל מה שנוגע לגבורה, כל מה שקשור לתוקף, לחוזק, גבריאל הוא אחראי על זה. האש לאיפה היא שייכת? לגבורה. גבריאל הוא ממונה על האש. ובאמת כתוב שכשנמרוד השליך את אברהם לכבשן האש, בא גבריאל, התייצב לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר לו, ריבונו של עולם, תן לי רשות ללכת ולהציל אותו. הוא היחיד בכל כדור הארץ שמאמין בך. אני אלך ואציל אותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, ואני יחיד בעולמי. נאה ליחיד שיציל את היחיד. אני לא ראוי ששליח ילך להציל אותו. אני בעצמי מציל אותו. כאן, כשהושלחו חנניה, מישאל ועזריה לכבשן האש, קרא הקדוש ברוך הוא לגבריאל, אמר לו, אתה אז רצית להציל את אברהם, הנה יש לך עכשיו את ההזדמנות, לך תציל את שלושתם. וזה המלאך הרביעי שנכנס שם לתוך האש, מה הוא עשה שם? חז"ל אומרים שהוא עשה מין מהלך פנימי כזה, שכל החום שהיה בתוך האש, הוא השליך אותו החוצה, מין מיזוג אוויר כזה. את כל החום הפנימי של האש הוא השליך החוצה, ובפנים נוצר האוויר הקריר שנמצא בחוץ. תחלופה כזאת. מה שבפנים יצא, זאת אומרת, רואים אש בפנים, אבל האש אש קרה. הוא הממונה על האש, הרי כל האש חמה בגלל שיש חוק טבע כזה. הוא ממונה על חוק הטבע, אז יש לו את היכולת גם לשנות, כשהוא מקבל את הרשות מהקדוש ברוך הוא. אז נשאר שם אש קרה. ממילא יכלו שלושתם לטייל בין העצים, לטייל בתוך האש, אבל כל החום נמצא בחוץ.
כעת נבין מדוע אלה שהשליחו אותם הם אלה שמתו. כי החום יצא החוצה, סידר איזה כמו צינור כזה של אוויר קריר, שהם הושלחו דרך הצינור הזה שלא יישרפו במהלך הכניסה שלהם לכבשן, נפלו לתוך האש, פתח אותם, ומטיילים איתו ביחד בתוך האש. חז"ל אומרים שלפני שחנניה, מישאל ועזריה הושלחו לאש, בכלל לפני כל המעמד הזה, הם הלכו ליחזקאל הנביא. יחזקאל הרי היה בין הגולים שגלו בחורבן בית ראשון, יחד עם דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, הוא יצא לגלות. היו כמה נביאים באותה תקופה. גם ירמיהו הנביא היה חי באותה תקופה. אבל ירמיהו הקדוש ברוך הוא אמר, אתה תישאר בארץ ישראל, לחזק את שארית הפלטה שנשארו כאן. ויחזקאל ירד לבבל עם כל הגולים. עד היום קבר יחזקאל נמצא בעיראק. גם המוסלמים מכבדים את המקום הזה, יודעים שזה קבר של נביא קדוש שהיה לעם ישראל. זה יחזקאל הנביא. ניגשו שלושתם ליחזקאל הנביא, ושאלו אותו, האם נלך להשתתף באספה? הם לא שאלו, האם למסור נפש על קידוש השם? זה, אין מקום לשאלה. הרי אחד משלושת העבירות החמורות שבתורה, שדינם יארג ואל יעבור, זה עבודה זרה. יש לנו 613 מצוות בתורה. על 610 אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, החיים שלך חשובים יותר מזה. אם יש סכנת חיים, סכנת נפשות, מחללים שבת. אפילו כל ישראל יחללו שבת רק כדי להאריך את חייו בעוד דקה של אותו אדם. חיי אדם מאוד יקרים, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, כך נאמר בתורה. יש שלושה דברים שהאלוקים אומר לאדם, כמה שאתה יקר לי והחיים שלך חשובים לי, אם זה לא שווה שתחיה. מה הם שלושת הדברים האלה? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שדינם יהרג ואל יעבור. אם אומרים לאדם, או שיעבוד עבודה זרה או שיהרג, יש כאן כפירה במציאות האלוקים, זה כל השורש של החיים מתבטל, לא שווה שיחיה. אותו הדבר, גילוי עריות. אמו, אחותו, ביתו, אשת איש, הרמב״ם כותב שבעם ישראל גם נידה שייכת לה, אפילו עם אשתו, אבל אם היא נידה יש לה את אותו דין של יהרג ואל יעבור. ושפיכות דמים, אומרים לאדם, או שתרצח או שתרצח, יהרג הוא ולא יהרוג אחרים. כאן ודאי שלא היה מקום לשאלה האם להשתחוות לפסל או להישרף. את זה הם לא הולכים לשאול את יחזקאל הנביא. הם הלכו לשאול אותו שאלה מעניינת. אמרו לו, כמי שאנחנו מתוך בבל, אם לא נלך לאספה הגדולה הזו, אף אחד לא ירגיש בנו. יכולים להתחמק. אנחנו יכולים להתחמק. הוא בדק את כל אלה שבאים מהמדינות האחרות, אותנו הוא לא יבדוק. אנחנו מקורבים אליו, הוא יהיה בטוח שאנחנו שם. ואם לא נהיה שם, לא נעמוד בניסיון הזה של להשתחוות לפסל, ואז ננצל, ודאי שנשאר בחיים. אז מה השאלה? תעשו את זה. הספק שלהם, אם אנחנו לא נלך ונשתתף, אף אחד לא ידע שלא היינו שם. מה התפרסם בכל המקומות? שנציגי כל האומות והעמים והלשונות השתחוו לפסל. ישאלו, מה עם נציגי היהודים? כן, מן הסתם גם הם, אתה רואה שכולם השתחוו. אף אחד לא ידע שאנחנו לא היינו שם. כולם יחשבו שהיינו והשתחווינו, יש בזה חילול השם. האם על זה גם צריך למסור נפש וללכת ולעמוד שם זקופים ולא להשתחוות, או שעדיף שנתחמק ולא נהיה שם. ענה להם יחזקאל הנביא, החילול השם שכולם ידברו ויאמרו שגם היהודים השתחוו לפסל, זה דבר שהוא איסור גמור. תלכו ותעמדו בניסיון הזה. אמרו לו, טוב, אנחנו נעשה את זה, נלך. אבל השאלה שלנו, האם הקדוש ברוך הוא יעשה לנו נס ויציל אותנו מהאש, כמו שהוא הציל את אברהם, או שאנחנו נשרף. אמר להם, על זה אני לא יודע לנו, צריך לשאול בנבואה. שאל את הקדוש ברוך הוא, מה אני עונה לאנשים האלה? ינצלו או לא ינצלו? ענה לו הקדוש ברוך הוא, שהם לא ינצלו. תאמר להם, שהם לא ינצלו. אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר שלא תנצלו. טוב, הם הלכו על דעת שהם נשרפים. לכן הם אמרו לנבוכדנצר, שאנחנו לא יודעים אם ננצל או לא, באים על דעת שננצל, שאפילו לא ננצל. נכון, הנוסח שם, מה ראינו קודם? שמה הם אמרו לנבוכדנצר? אמרו לו, ראשית, מי שברא את העולם, האלוקים שלנו, יכול להציל. גם אם הוא לא יציל, אנחנו מוכנים להישרף באש. כי באמת, לפי מה שהמידע שבידם, הם לא אמורים להינצל. הם אמורים להישרף. אחרי שיצאו משם, מיחזקאל הנביא, קיבל יחזקאל נבואה חדשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אני אומר שאני כן אציל אותם. אמרתי לך שתאמר להם שלא ינצלו, כדי שהם ילכו על דעת שהם ישרפו. אבל אתה תדע שזה לא יהיה כך, אני אציל אותם. רק הם לא צריכים ללכת על דעת שהם ינצלו. וכך היה. הלכו לשם וניצלו בסופו של דבר. נבוכדנצר רואה את הדברים, קם בבהלה, שואל את השרים שלו, השלחנו שלושה כשהם קשורים, רואים לו נכון, אומר, אני רואה ארבעה, מה קורה שם?
בדיין קרב נבוכדנצר ליטרה אתו נורא יקידה, אז התקרב נבוכדנצר לשער של כבשן האש, מהמילה השער כאן משמע יותר שזה לא היה סתם מדורה גדולה, אלא היה איזה מבנה שהיה בגדר כבשן האש, אולי איזה מערה. ענה ואמר, הרים את קולו ואמר להם, שדרך משך ועבד נגו, עבדוהי די אלהה אילאה, העבדים של האלוהים העליון, כעת הוא עצמו מתבטא לקדוש ברוך הוא, אתם העבדים של מי שמעל כולם, פוקו ואתו, קומו וצאו, צאו ובואו, פוקו זה צאו ואתו בואו, בדיין נפקין שדרך משך ועבד נגו, אז יצאו באמת שדרך משך ועבד נגו, מנגו נורה, יצאו מתוך האש, ומתכנשין אחשדר פניה, סגניה ופחבתה, והדברי מלכה, נאספו כל האנשים הנכבדים שהיו שם נאספו סביבם, חזאין לגובריה ילך, התבוננו בהם. דילה שלט נורה בגשמהון, שהאש לא שלטה בגופם. ושיער רשעון לא התחרך, שיער ראשם לא נחרך, אפילו קצת חריכה, שיערות קצת סמוכות לאש מיד נעלמות, אפילו חריכה לא הייתה בשיער. וסרבלהון לא שנו, הבגדים שלהם, הצבע לא השתנה. חום של אש משנה צבע, הצבע לא השתנה. וריח נור לעדת בהון, אפילו ריח של אש לא נכנסה בהם. אדם שנכנס לבית שנשרף, אפילו לאחר שאין שם יותר להבות, כשהוא יוצא, הבגדים סופגים ריח של שריפה. כאן אפילו ריח לא היה בבשרם. אגב, נציין, חזל אומרים, ממה נפטרו בסופו של דבר חנניה, מישאל ועזריה? מעין הרע. מאוד מעניין. כולם התאספו, הסתכלו עליהם, לאחר זמן קצר הם נפטרו. מההתפעלות שהסתכלו בהם כולם, מעין הרע הם נפטרו. זה רואים עד כמה לא טוב שהאדם מתבלט יותר מדי. יש לעין יכולת של קרינה כזו, כמה שהיו צדיקים וטובים, אבל כשעוררו התפעלות יתרה ואנשים הסתכלו עליהם במבט של התפעלות, מבט של קנאה, זה גרם לנזק. לכן, אמנם חזל לימדו אותנו שלא לעשות מזה עניין מעין הרע, מן דלא קפיד, לא קפדה בעדה. מי שמקפיד, נלחץ מזה, ניזוק יותר. מי שלא מקפיד, יודע, יש בורא לעולם ואני סומך עליו, חי חיים נורמליים, אז לא קפדה בעדה. הוא יותר מוגן, יותר שמור, שלא ינזק. אבל כשהוא גורם לאחרים שיסתכלו בו בהתפעלות, למשל, אדם שחי חיים רגילים, פתאום זכה בפרס הראשון באיזה הגרלה, ונוסע עם רכב מפואר, איך כולם מסתכלים עליו? אם אדם שידוע כעשיר עשרות שנים נוסע עם רכב מפואר, מסתכלים ולא מתפעלים כל כך. זה שעבר שינוי קיצוני, פתאום גורם להתפעלות יתרה. ההתפעלות הזאת יכולה להזיק. תלך בהדרגה, אתה רוצה להתקדם, תלך בהדרגה. תרגיל את האנשים שאתה עובר למצב אחר. אבל אל תגרום שיסתכלו עליך לפתע בהתפעלות. כך לימדו אותנו חז"ל, שלעין יש כוח כזה של קרינה, שיכולה להזיק. זה מה שנקרא עין הרע. רק צריך לדעת גם בעניין הזה, שכשאדם לומד תורה, התורה עצמה יוצרת הערה פנימית עם שכבת הגנה סביב האדם. כך שגם קרינות וכל מיני נזקים שבאים מבחוץ, לא יכולים לפגוע באדם הזה. כמה שיותר שקוע בתורה ועמל בתורה, כך הוא יותר מוגן, כמובן תלוי גם בעוצמה, כאן כמה הסתכלו, באיזה צורה הסתכלו עליהם, ואיזה אנשים היו שם, זה הזיק להם. אבל ככה האדם ששקוע, ככל ששקוע יותר בתורה, יש לזה הגנה. לפעמים יש אנשים שחוששים שאולי קרה משהו, במקום להילחץ, שאולי עשו לעין הרע וכדומה, לא צריך לעשות מזה עניין יותר מדי גדול, לכל היותר לקחת סידור תפילה, בסוף תפילת שחרית, בתחילת תפילת שחרית, הכי קל למצוא מי שלא רגיל להתפלל כל יום, או נשים שלא רגילות כל כך לתפילה בבית כנסת, בתחילת תפילת מנחה אפשר לקרוא את פיתום הקטורת, מהמילים, אתה הוא השם אלוקנו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים וכו', עד וערבה להשם כימי עולם וכשנים קדמוניות. עד וכשנים קדמוניות, זה בעצם הקטע של פיתום הקטורת, כמה דקות אפשר לקרוא, הזוהר הקדוש אומר שיש בזה סגולה גדולה לשמירה והגנה מכל מיני דברים. מה שהיום קוראים אנרגיות שליליות, יש כוח גדול לפיתום הקטורת לבטל את הכל. וכזו אומר שכל אחד כשקורא את פיתום הקטורת, ישתדל כמה שאפשר להבין את המילים, לא רק מהשפה ולחוץ, להשתדל להתבונן במילים, להבין אותן. כי כשהיה בית המקדש קיים, היו מקטירים את הקטורת, והקטורת הייתה מטהרת את כל הסביבה. הקטורת הייתה מבטלת את כל ההשפעות השליליות האלה. היום שאין בית המקדש קיים, יש פסוק שאומר, ונשלמה פרים שפתנו. הדיבור שלנו בא במקום כל המעשה של מעשה העבודה הגדולה שהייתה בבית המקדש, של הקטורת והקורבנות, שיש סיבות מדוע כל זה היה, שמש מתפלים מה זה קורבנות. אבל יש סיבות כל העניין, בעומק הדברים, מה המשמעות של כל זה.
היום שאין בית המקדש קיים, כשאדם קורא את פיתום הקטורת, זה כמו שהוא הקטיר קטורת. לכן אם הוא חושש שיש איזו פגיעה לא טובה בו, בילדיו וכו', יכול לשבת בבית ליד הילדים, ויקרא את פיתום הקטורת, יש בזה סגולה של שמירה והגנה גדולה. נחזור לעניין. ענה נבוכדנצר ואמר, בריך אל ההון דשדרך משך ועבד נגו. הוא הזמין את כולם להשתחוות לפסל, אבל הוא נאלץ להודות, ברוך האלוהים של שדרך משך ועבד נגו, דשלח מלאכה ושזיב לעבדוהי, ששלח את מלאכו. הרי הוא ראה את המלאך הזה, אז הוא אומר, שלח את מלאכו, והציל את עבדיו, דהתרחיצו עלוהי, שהם בטחו בו, ומילת מלכה שניו, ואת ההוראה שלי הם שינו, לא קיבלו את דבריי. ויהבו גשמהון, נתנו את גופם, הגשמי, דילה יפלחון, ולה יסגדון, לכל אלה, להן לאלהון, כדי שלא לעבוד ולא להשתחוות לשום אלוהים, מלבד האלוהים שלהם. ומיני שמתיהם, ממני יוצא חוק, די כל עם אומה ולשן, שכל עם אומה ולשון. די אמר שלו, שיאמר דבר לא טוב, יתבטא שלא בכבוד. על אל ההון די שדרך משך ועבד נגו, על האלוהים של שלושתם. הדמי נתעבד, וביתה נבלי ישתווה. לחתיכות יעשה, וביתו יהפוך להשפטות. ראינו כבר למעלה שזו הייתה הגישה של נבוכדנצר. כאשר הוא כועס, זו הייתה הוראה. לחתיכות יעשה, וביתו יהיה להשפטות. כל קבל, דילה איתי אלה אחרן, שהרי אין בעולם אלוהים אחרים, דייקול להצלה קדנה, שיוכל להציל כמו האלוהים הזה שהציל אותם. הוא הכיר בכך, כמו שכתוב בתהילים, שעצביהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם, פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. כל העבודה זרה, היו עובדים אותם מתוך ההרגל. הרמב״ם כותב שאיך בכלל התחילה עבודה זרה. אנשים טיפשים. שהוא עושה, לוקח עץ, אתה נתת אותו לפני כמה שנים, לוקח את העץ, עושה לו צורה, אומר לו, אתה בראת אותי. איפה ההיגיון שלך? אתה יצרת אותו, איך אפשר לקחת אבן ולעשות ממנה פסל ולהשתחוות? אומר הרמב״ם שהטעות הראשונית הייתה, אדם הראשון ידע שיש בורא לעולם, העביר את זה לילדים, הרי הוא דיבר עם האלוקים, וכך זה הוא עבר מדור לדור. הגיעו דורות שאנשים חיפשו דמות שתייצג את האלוקים, ואז עשו פסלים, הרי את האלוקים אי אפשר לראות, וגם הגיוני שאדם לא יוכל לראות את האלוקים. אלה ששואלים, למה לא רואים אותו? התשובה פשוטה, ודאי שלא תוכל לראות אותו. אנחנו רואים אחד את השני בעיניים שלנו, כי אנחנו שייכים לאותה מחלקה. במחלקת הנבראים אנחנו משדרים על אותו תדר. אז אני יכול לקלוט אותך, אתה קולט אותי, אנחנו שייכים לאותה מחלקה. אבל שהאדם יוכל לקלוט בכלים המוגבלים שלו את מי שברא אותו, לא רק שאין שאלה למה אני לא רואה, הגיוני שלא אוכל לראות אותו, בכלל לא בעולם המושגים שלי. יודעים שמלוא כל הארץ כבודו, יש מידע שגילה לנו בתורה על עצמו, מתוך הבריאה רואים את הבורא. יודעים שיש בורא לעולם, אתה רואה את כל הסדר, את כל התכנון. כמה שהמדע מתקדם יותר, כך מגיע יותר למסקנה שלא ייתכן שהעולם הזה מקרי, שברור שמישהו עשה אותו. אתה רואה תוכנית, דיוק, סדר. גוף האדם, מדהים, שהפעפיים הן שמנקות את העיניים, אין הפעפיים באוזניים. כי העיניים הם מצלמות, אז הן צריכות את הניקוי הזה. באבולוציה לבד, איך העיניים ידעו שצריכים שם הפעפיים והתפתח בדיוק מערכת של ניקוי, והדמעות בדיוק שמתאימות למקום הזה, וכל מערכת הראייה עם כל החיישנים, והכל, זה דברים מדהימים. כל פרט בגוף, מערכת החיסון, מי שיקרא את מערכת החיסון, או את מערכת הקרישה של הדם, כמה חומרים יש בדם רק כדי ליצור קרישה, כשזה מנטרל את זה וזה בונה את זה, רק כדי שבזמן המגע עם האוויר זה ייווצר. הקרישה הזו, שאם לא כן הדם יזרום החוצה עד שהאדם יסכן את חייו, עלול למות מזה. יש חולי המופליה על כל פצע קטן, חייבים זריקה, כדי, אין להם את גורמי הקרישה שבדם. זה מערכת מדהימה, אפילו גורמי הקרישה לבד. כי אם הם לא יהיו פעלים עם המערכת המורכבת הזאת, של חומרים שמנטרלים אחד את השני, רק במגע עם האוויר הם פועלים ויוצרים יחד את הקרישה, הקרישה הייתה עלולה לפעול בתוך המערכת של הגוף. מה היה קורה אם דם היה נקרש בתוך הגוף? אדם היה מת מקרישי דם. אז זו מערכת מתוחכמת כזאת, שרק ביציאה החוצה, במגע עם האוויר, פועלים כל החומרים האלה כדי ליצור קרישה. כל פרט אתה רואה עד כמה כדוריות הלבנות, לראות בהגדלה איך שהן בולעות וטורפות את החיידקים שנכנסים לגוף. אתה רואה, דבר כזה לא יכול להיות לבד. מישהו תכנן אותו, סידר אותו, כוח עליון, אדיר. אפשר לראות בגוף האדם, שאפילו ברגשות שלנו, יתחשב מי שתכנן את הגוף. לא רק מבחינה טכנית שנוכל לתפקד, שהעיניים יעברו ניקוי וכדומה. אפילו הרגשות.
עיקר המערכות של הפעילות נמצאות בקדמת הגוף. עיניים, אף, אוזניים, הכל נמצא בקדמת הגוף, והאף מעל הפה שיוכל להריח את מה שהוא אוכל, שלא יאכל בטעות דבר מקולקל, הכל נמצא בקדמת הגוף. הדבר היחיד שלא נמצא בקדמת הגוף זה מקום הוצאת הפסולת. למה? כדי שאדם לא ירגיש דחייה מהפסולת שיוצאת ממנו, שלא יראה מה יוצא ממנו. עד כדי כך, אפילו זה מתוכנן. כל אדם שמתבונן בזה רואה שיש את הכוח העליון שברא את העולם. אבל לראות אותו, הגיוני שאדם בכלים שלו לא יוכל לראות את הבורא, כמו שכתוב בתורה, לא יראני האדם וחי, נמצא בתוך הגוף החומרי. ודאי שלא יכול לראות. כשיוצא, אומר הזוהר, כשהנשמה יוצאת מהגוף, התייהיב רשות לברנש למחמה, ניתנת רשות, יכולת לאדם לראות, מדלה הוולה, מה שלא יכול לראות כשהכבול בתוך הגוף. ועדיין, זה לא שהוא כל אחד לפי דרגתו מצליח לקלוט מי שפיתח את עצמו מבחינה רוחנית, בעבודת השם, תורה, מצוות, אז יכול להשיג לפי הכלים שהוא בנה את עצמו, כך יכול להשיג. אבל ודאי שממש לראות את הבורא ממש, אין אדם שיוכל להגיע לרמות האלה. אבל מתוך הבריאה אתה יודע שיש בורא לעולם. וכשאתה רוצה לדעת פרטים עליו, אתה רואה בבריאה הוא קיים, אבל איך אני יודע עליו פרטים? אז הוא נתן לך תורה. בתורה הוא מספר על עצמו, מי הוא, מה הוא, מה הם דרכי ההנהגה שלו, מה הדרישות שלו מאיתנו, מה הוא מצפה מאיתנו. זה גם עובד הפוך, גם מתוך התורה אפשר לדעת שיש בורא לעולם. לאחר שאדם לומד את מנגנוני ההוכחה שבתורה, ויודע שהתורה מן השמיים, יש מנגנוני הוכחה מתוך התורה. באתר הידברות יש המון הרצאות בעניין הזה. כשאתה מתוך התורה יודע שהתורה הזו מן השמיים, לא ייתכן שאדם כתב אותה, לפי הנבואות שבתורה, שאין אדם שיכול לצפות עתיד, ואתה רואה שהנבואות התגשמו ומתגשמות בזו אחר זו, הצפנים שבתורה, כל המערכת של הצפנים שיש בתורה, המדע המדעי שפעם אף אחד לא יכל לדעת, והיום המדע גילה עם כלים שמדהימים, והתורה ידעה את כל הפרטים האלה מראש. אז אתה רואה שיש כאן כוח עליון שהוא כתב את התורה, עצם מעמד הר סיני לעיני כל העם, שזה עוד נושא בפני עצמו. ממילא, מתוך התורה אתה גם יודע שיש בורא. כלומר, את מציאות הבורא אפשר לדעת בשני מסלולים. המסלול האחד, שאתה מתבונן בבריאה, ומתוך הבריאה אתה רואה את הבורא, כמו שאומר הפסוק, מבשרי אחזה אלוה, אני מסתכל על הגוף שלי, אז אני רואה את האלוקים, כי אני יודע שהוא קיים. והדבר השני, מתוך התורה, אתה לומד לדעת על הבורא, גם הקיום של הבורא, מציאות הבורא, וגם את הפרטים שנוגעים לדרכי ההנהגה שלו, מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב, מה עם הדרישות שלו מאיתנו. אז כאן באמת נבוכדנצר, נחזור לעניין, נבוכדנצר מגיב בהתפעלות, והוא מודה שאין אלוהים אחרים שיכול להציל כמו האלוהים הזה. בדין מלכה, הצלח לשדרך משך ועבד נגו במדינת בבל. אז המלך נבוכדנצר הצלח, כלומר העלה לגדולה, כמה שלפני כן הם היו במשרה גבוהה, רומם אותם עוד יותר, את שדרך משך ועבד נגו במדינת בבל. כאן למעשה מסתיים הסיפור של פרק ג', אף על פי שיש המשך, פסוק למד א', המשך פרק ג', אבל מי שסידר את הפרקים כאן, הרי לא, סידור הפרקים הוא לא תורני, לא חכמי ישראל, הם שסידרו את הפרקים, פרק א', פרק ב', הקריאה של הפסוקים, סיום הפסוקים, הסוף פסוק, זה חכמי ישראל, טעמי המקרא, ניקוד, כל זה מהתורה, מה שקיבלנו ממשה רבנו דור אחר דור. אבל זה שסידרו שמואל א', שמואל ב', או פרק א', פרק ב', פרק ג', החלוקה של הפסוקים, זה לא נעשה על ידי חכמי ישראל, ממילא לא תמיד הדברים האלה מדויקים. פרק ג' אמור להסתיים כאן, בפסוק למד א', ולכן מכאן והלאה, שזה שייך לפרק הבא, לפרק ד', את זה נשאיר לשיעור הבא.